מיקי, אני יכול להתחיל? מיכאל, בוא, יושב ראש, טוב, תשמעו רבותיי, אני בכוח אמרתי שאני לא עומד, אני כבר לא, אני בדרך כלל תמיד מתנצל בכל מיני דברים, כי אני חושב שצריך להיות תמיד יותר טוב, אבל אז כמו שאמרתי, אני אספר, אני לא ארצה, אני בוודאי קצת גם מתאה, אני מודה שאני גם, אני לא רגיל להתרגש, אבל אלה שאני הייתי איתם בשנה שעברה, גם בווילנה עצמה, הנה כבר, זה לא פשוט. בכל אופן, אז שלום לכולם, בהמשך לדברים של מיכאל, אז נדייק, אבא הידוע בתחילת הדרך בתור הצלם, וכל הצילומים שהם לא ציורי שמן, זה צילום של אבא, חלק מהספר המפורסם, חלק נדבר עליהם בהמשך. החלטנו מהר לתלות כמה ציורי שמן שלו, כי המשך דרכו למעשה הייתה בציור יותר, והוא גם מפן לפן גם אמר לאנשים, טוב, נמאס לי מהצילום, אבל הוא כנראה לא העריך את עצמו מספיק מבחינת מה שהוא כן עשה. אני מוכרח אבל בכל זאת כמה מילים גם להגיד, מיקי, אפשר להגיד לך תודה? או, אז אני רוצה להתחיל באמת, שם שלוש מילות נימוס, תודה ענקית גם למיקי, גם לחנה וגם להדסה, זה שלוש נודניקיות שבלעדיהן זה באמת העניין הזה לא קורה, כי אני... מי שצריך ללכת בגלל השינוי בתאריך, אף פי שאני רואה שרובכם הגעתם, אז אנחנו סומכים ומתנצלים, יהיה גם וידאו. הנה, איקי, נצלם את הוידאו, אוקיי. בהמשך לתודות, אז אני רוצה באמת עוד 2-3 תודות חשובות מבחינתי, מי שעזרו לי המון. טוב, זאת הדי והחבר של הניר, שותים עד הנובן. ג'ויס ונועה, אלה סופרים כותבים, אלה שסבלו אותי במשך הזמן, אז זה בסדר, אוקיי. לא פחות מזה, אני מוכרח, מיכאל אמר משהו שיש פה גם מומחים, אז קיבלתי עזרה באמת גם מנטלית עצומה, ומה לעשות, משני אנשים שהם זוכי פרס ישראל. מותר להגיד, נכון? אחד מהם, אני אתחיל בזה שאיננו, זה דוד טרטקובר, זה זוכה פרס ישראל בגרפיקה, שסיפר לי המון על אבא, ולצידו, או יחד איתו, מיכה ברעם, זוכה פרס ישראל בצילום, שביקשתי ממנו, הוא עזר לי, עודד אותי, יש צילומים, תראו גם שכן שלו, כמו שלו. בסדר, בסדר. ביקשתי ממנו בכל זאת לכתוב לי כמה מילים על אבא, כי מבחינה מקצועית, אבל הוא כתב לי ככה, לי יותר קל לבחור צילומים, יהיו פה עוד מעט צילומים שאנחנו נראה אותם, יש לי רק מילים טובות על האיש הצנוע הזה, האמן הגדול שזכיתי להכירו. זהו, אז אלה הם כל תודותיי. עכשיו, אפשר לעזור לי לתכונה הראשונה, ניר, בבקשה. כן, ועם מי שלא אמרתי לו תודה, אז אני מתנצל בכל מיני דברים כאלה, או פרטים יותר קטנים. אמרנו שזה תהיה הפתיח, כי זה פחות או יותר מרכז את כל אבא למי שהכיר אותו. עוד משהו, כל החבורה שיושבת כאן, אני אמרתי לאנשים בכניסה, מצבי פה טוב, כי בחתונות שואלים מהצד של מי אתה. אז אני מכל הצדדים שישנם כאן, למעט אנשי וילנה, שאני כמובן לא את כולם מכיר, ואני שמח שהם באו. וחברנו לטיול המפורסם, אנחנו נזכיר. אז זה אבא שם, אני יודע, בין בטח 70-80, לא, בטח 80, כי אנחנו כבר בני 70. באו אז ציור שלו, צילומים שלו, מתקופות שונות, בול שהוא צייר, אני גם יכול לטעות בכל מיני דברים, פרטים קטנים, שהמומחים שיושבים כאן יסלחו לי, כי זאת אינפורמציה שאנחנו ידענו או לא ידענו. אחר כך נגיע לפלאק הזה יותר מאוחר. בסדר, אי אפשר. טוב, זה כבר מילה אחת אמרנו, רגע. אבא, זה כותבים כבר במילה אחת קצרה, אתם יכולים לקרוא, נולד בווינה,
שיפה ושלמה, תכף נדבר עליהם, אותה משפחה עמידה, זה נכון. בצעירותו נחשב צלם בעל סגולות וכו' וכו'. זהו כאן בצעירותו, תאמינו לו, רחוב דיסקוב בתל אביב, פינת שמריהו לוין, אני אפילו יודע. לא יכול להיות. ופה, דיסקוב 20, אני יודע בדיוק. הייתה שם משפחה וילנאית, בהחלט. וזה אבא עם הלייקה המפורסמת שלצערנו אנחנו לא משוכנעים שאנחנו יודעים מאיפה הם. טוב, תשמעו, אי אפשר להתחיל בדברים האלה, וזה היה קטע מבחינתי הכי מרגש, אבל אני מוכרח, אני מרגיש גם צורך וגם חובה. בכל זאת, אנחנו פה בגללם ובשבילם. אז אני קורא לזה לזכרם. זאת משפחת בורובייצ'יק, סבא שלמה, סבתא שיפרה, אבא שהיה הבכור, אחותו בלומה. השנייה בסבב, האחות השלישית, דודה דורה, והאח הרביעי, בנימין. כל החבורה הזאת כבר לצערנו אינם. היחידים שבסך הכל הגיעו לארץ, אבא הגיע עוד לפלסטינה, ודודה דורה, אני אגיד את המילה, הגיע אחרי המלחמה. טוב, בתמונה הבאה אפשר לראות קצת יותר. אוקיי, זאת תמונה מאוד חשובה. זאת האחות הצעירה ששמה בלומה, היו לה תאומות שנשרפו. הייתה נשואה לדוד שלנו, שלמעשה הגיע ארצה, הוא היה קצין במלחמות, עורך דין אריה סוסקי, לימים שופט מחוזי בחיפה. אז זה היחידים שהגיעו, זה אותו סבא שלנו עם הבן הצעיר בנימין, ברחוב שאז נקרא פורולונקה, הנה הכנסייה שם למעלה. אני רוצה, אז אני, סליחה? אני חייב עוד שם אחד שאני מוכרח להזכיר אותו כמובן, כי יש לנו עוד אחד שלא הגיע, הוא לא הגיע בכלל, הוא נרצח באכזריות גם כן באזור וינה, זה אבא של שני בני דודים שיושבים כאן, שהוא ממשפחת פרבוסקי, ויושבים כאן חלק מהאנשים פרבוסקי. אני חושב שזכרתי את כולם. זהו, אז זה לזכרם, ואנחנו נמשיך. עוד מילה אחת רגע, לא, הנה נזכרתי עוד מישהו שלא אמרתי, זה אבא בלומה ודודה דורה. עוד מישהו אחד שלא הזכרתי שכן היה, דודה דורה נישאה בשנית אחרי שפרבוסקי, מול הפרבוסקי נרצח. זה דוד לוין, אחד מפעילי העלייה, עשה כמון בעלי היהודים. לימים אחרי המלחמה הם נישאו, נפגשו ונישאו. זה אבא שלי ואימא, ועוד בדודה אחת, שיושבת פה גם כן, שמה אביה. אני כמובן גם שולח מכאן ברכת החלמה. גם לאימא שלי וגם לאחותי. אליק או צילה. אני לא יודע אם הסבאים האלה מצד אורובייצ'יק או מצד צוקרמן. אז רק תגידו, אבל זה הסבאים הגדולים שלנו. או, ואורובייצ'יק, נו, אז זה ואורובייצ'יק, וזה הסבא הגדול שלנו, הסבא הגדול שלנו. טוב, ניר. עכשיו תשמעו, עכשיו מתחילה ההרצאה החשובה והקשה. בתחילת הדרך ההרצאה הזאת עשה לי כרגע משה רביב ואורובייצ'יק גילוי מחדש. אתם תמשיכו בהמשך להסביר, להבין, אבל אחת הבעיות הקשות שהיו מבחינת ההיסטוריה, לאבא היו כמה שמות משפחה. נתחיל מהר, קודם כל נולד ואורובייצ'יק פה יחד עם סטודנטים, ואורובייצ'יק כותבים ככה וכותבים ככה וכותבים גם ככה. הוא בא לבאוהאוס ובעצמו הוא חתם מוזס ואורובייצ'יק, פשוט נורא. לימים, אחרי גלגול ספרותי, בזה שאנחנו נספר עליו, הוא נאלץ להיקרא אויבר בעקבות ספר חשוב מאוד שהוא הוציא, ספר צילומים, שהוא היה מהפכני, עליו אנחנו תכף נדבר. וחבריו בבוהמה הצרפתית אמרו לו, משה, לא משה ולא ואורובייצ'יק, זה לא שם שהולך לקרוא, בואו נקרא לזה ככה. ומי שלימים דחף אותו מאוד, זה מי שאחר כך הפך להיות שר התרבות הצרפתי, אנדרי מלרו. אז אבא כמו אבא חשב, ומהמשה והמוזס שמו אי, ובהמשך, היה גם ואורובייצ'יק כמובן, אז מהוורבייצ'יק הוא עשה מעבר. זאת הייתה תחילת דרכו המקצועית האדירה. אבל שבעקבות השם הזה בעצם הוא הלך לאיבוד. עוד אחד, ניר, בבקשה. אוקיי, אז כבר אמרנו שהיה ואורובייצ'יק, ואחר כך הוא היה גם אויבר. נו, ולימים הוא כבר גם
שוב, אני אקפוץ פעם גם חזר ארצה, הוא נסע בשותפויות צילומיות של מגזינים צרפתיים גדולים. אה, כבר? טוב, תודה. תודה. בשליחויות, תחת שם כזה ושם אחר, בשליחויות האלה הוא בעצם, הוא כך כתב גם על עצמו, שהוא התאהב גם בצפת וגם בירושלים, בירושלים נגיד שזה לא חוכמה, ירושלים דליטה, אבל צפת זה היה סוף העולם, הוא הגיע לשם בדיליזנס, על חמור ברגל וכו' וכו', אבל זאת הייתה אהבתו הראשונה, ולימים אפשר להביא את הקשר בין צפת ווילנה. אתם מסתדרים פה בפינה הזאת, כי אני קצת ככה לא מסתכל עליכם. אוקיי, ואז וורבייצ'יק, שבמשך הזמן, באמת, בלי להתגאות עכשיו, כי זה כבר לא, אני לא רוצה להגיד זה לא יעזור, אבל הוא הפך להיות הצייר של המפלגה, של ההסתדרות, ותכף אנחנו נדבר, נראה כמה דוגמאות וכל מדברים כאלה. בכל אופן, הוא כנראה היה הגרפיקאי הכי נדרש בשנים ההם. הוא למעשה בא לארץ, אחרי שהוא כבר היה פה פעמיים שלוש, בקונגרס הכנראה השביעי שהיה בפריז, ניגש אליו, וזה עדות כתובה אצל טנטקובר, ניגש אליו ברל כצנלסון, שמי שלא מכיר ירים את היד פה, ואמר לו, וורבייצ'יק אתה בא לפלסטינה או לישראל בשביל להיות העורך הגרפי של עיתון דבר. נו, אז אם ברל כצנלסון אמר לו, אבא כבר היה, לא שאבא תמיד עשה מה שאומרים לו, אבל דרך אגב, אני מפה לפעם העיר הערות גם אישיות משפחתיות, אז אני לא נהנה, אבל זה בסדר. בקיצור, וורבייצ'יק וכו' וכו', ברגע מסוים ביקש ממנו, הוא כמובן היה חבר בכל האגודות וכו', ביקש ממנו אהרון פריבר, שהיה מגדולי הפסלים של הדור ההוא, שהוא בנה את מצבת הזיכרון לבוני תל אביב, שנמצאת מול המוזיאון הישן בשדרות רוטשילד, זה מצבת נחושת, זה מצבה להגיד, מצבת נחושת, אתם שומעים אותי? סליחה. מצבת נחושת ענקית, רגע, אומרים לי שלא. אדון קסם, אתה שומע? יפה, אוקיי. אז הזמינו את המצבה הזאת, ציירו אותה פה, פריבר נסע לפריז לעשות אותה בבית מלאכה שרק שם אפשר היה לעשות את זה. פה בפינה זה פריבר, על ידו עומדת אימא שלי, וכל כך למה? כי ברגע מסוים פריבר ביקש שאבא יבוא לפריז, אז ככה היו צריכים לקחת אוניות עוד, לעזור לו באיזשהם דברים, פרטים אחרונים מבחינה הציורית של העניין. ואבא התכונן לנסוע, אבל הוא היה הצייר של המפלגה, ובן גוריון אמר לו, וורבייצ'יק, אין וורבייצ'יק בדרכון, לך פספורט, עברית, לך תבחר לך מהר שם אחר. עכשיו, אל תתווכחו איתי אם זה נכון או לא, וורבי, למיטב הבנתנו זה אנקור. אבא לא חשב פעמיים והחליט לקרוא לעצמו אנקוריון. אז אנחנו כבר עומדים בוורבייצ'יק, במויבר וכבר באנקוריון. לא רק ככה, אלא בכל הכרזות, הוא כבר גם התחיל לחתום על כמה כרזות. אחת, מה שבזמננו נקרא פלקטים. זה פלקט רשמי של דואר ישראל בשנה השנייה לקום המדינה, והנה הוא גם חתם אנקוריון גם פה. זאת אומרת שהיום יש בכל מיני מקומות, כולל בארכיון הציוני, אמרו לי, טוב, אנקוריון? לא ידענו שזה הוא. אבל זה לא לקח הרבה זמן, מפני שבאותה מפלגה לא עלינו, היה היועץ המשפטי, עורך דין ארי אנקוריון, והמבוגרים פה ודאי זוכרים, ולימים גם הפך להיות חבר כנסת, הוא בא אלינו הביתה, כולנו גרנו באותה שכונה, ואמר לאבא משה, מספיק אנקוריון אחד בתל אביב, במפלגה בטח. אפשר נראה. אבא כמו אבא מקשיב, ואומר, אוקיי, מה עושים? הולכים לספר הספרים. קוראים לי משה, אני אוהב את התנ״ך, אבא אמר, פתחתי את שירת האזינו, וזה ציטוט מה שאני אומר לכם, ואמר, אוף, מצאתי. ואז הוא אומר ככה, וידבר משה באוזני כל קהל ישראל את דברי השירה הזו אטומה, מאזינו השמיים ודבר, ותשמע ארץ אמרי פי, יערוב כמטר לקחי תזעק תנמרתי, כי סירים עלי דשא וכרביבים עלי עשב, כי שם אדוני יקרא, הבו גודל אלוהינו. מאז הפכנו להיות רביב, רביבים הראשונים, עוד לפני כל הרבינוביצ'ים והרביבים ורביבו וכו' וכו'. מהר אבא צייר בברכה לראש השנה, כך הוא כבר הודיע לכולם שעברנו להיות רביב. זה כתב היד הכי מפורסם של אבא, אותו דבר באנגלית. זה הצד הפחות יפה של הבית שלנו עם הגלריה בצפת, אבל תראו שזה פחות או יותר.
זהו, כך שנוצר מצב שאחרי מלחמת העולם, אנשים חיפשו למעשה את מויבר. קצת את וורובייצ'י, קצת את מויבר. ואת מויבר מי יכולה למצוא, אבל חלק ידעו שזה כבר יהודי, אמרו מיהודי אחרי המלחמה, לא כדאי, אין מה לחפש אותו. לא שיתרו אותנו יותר, האמת, אתם יודעים, אם הייתי עד היום נקרא עוד אנקוריון, יוסי אנקוריון, איזה שם, זה פשוט אורך כזה שככה. אני החלטתי לפתוח בכמה מילים, איך אני למעשה הכרתי את אבא, כי אנחנו פה בגלל האומנות שלו, הצילום והציור וכל מיני דברים כאלה. אני בתחילת הדרך כמובן הכרתי אותו בדרך אחרת. אז זה אבא, מיכה, אני לא יודע אם זה צילום שלך או לא. אוקיי, אז זה אבא. כמובן, אתם יודעים שמטבע הדברים צלמים מצולמים הכי פחות ממה שזה. בבית שלנו, בודדים עוד הספיקו לבוא לבקר ברחוב המגיד, בלב תל אביב הבוהמית של אז, ברחוב המגיד המיתולוגי, ליד שנקין, היה תקוע פלק של אגודת הגרפיקאים, זה נקרא אגודת הציירים לגרפיקה שימושית, וזאת הייתה הכותרת בכל בתי הגרפיקאים. אני צודק, חברי שמיר? אוקיי, אני הבאתי פה מכל הדורות, גם של ילדי הגרפיקאים שישנם. בכל אופן, במרבית, מרבית המשרדים היו בבתים בשנים האלה. אז זה היה בבתים, וזאת רשימת החברים הראשונה, בחלקם ותיקים, מוכרים, לא מוכרים, לא משנה, אז כבר היינו ורובים, אז עוד היינו ורובייצ'יק. הלאה. אז היה לי סמל, וכל פעם שהיינו באים הבית, היה גימל כזה, ועד שהבינו לנו מה זה הגימל, זה לקח קצת זמן. אבל בתור ילד היו לי הרבה, לא מעט סמלים שפשוט הלכו איתי ברחוב. אחד הסמלים באמת, אני לא אומר את זה בגלל הבית, כל שנה בכנס וילנה היה פלקט כזה, בזמנו קרזת הפלקט, רק למעלה היה שלט שחור בלבן, והיו מדפיסים את זה, והיו מתלמים בלוחות הדורות, הלוחות העגולים האלה, ותמיד היו הולכים ברחוב, נו, זה של אבא, אוקיי. אבל לא פחות מזה, אבא עשה גם עוד הרבה מאוד דברים אחרים, ותכף נראה. את זה, דרך אגב, אני מצאתי באיזשהו, מצאו איתי, באיזשהו אתר. אני שאלתי, זה כתוב פה שזה ניצולי וילנה ב-27 ליוני, לא ברור באיזה שנה. אני השארתי, מישהו יכול לענות, לעזור, זה היה בבית הבימה, היו שם וילנאים, אני יודע. לפחות את רודנסקי היה בן בהיבטנו. בין שאר הדברים שפחות או יותר הולכים איתנו כל השנים, אחד זה סמל של המועצה האזורית חוף אשקלון. אני ברגע מסוים בחיי ניהלתי שם באזור כוח אדם, 5 שנים כל בוקר הייתי רואה את הסמל הזה. ולא פחות מזה, את הסמל של רחובות, שפה אני מוכרח להגיד שאני לא אעלה אתכם בסיפור, אפשר את הבא, ניר. אבל בכל זאת יושבת פה חברה שלו שמחייכת, אמרתי, אני זכרתי דבר אחד, אבא היה אומר לי, את התפוזים אני צבעתי, את התפוזים האלה. בסדר, אז אני בתחילת הדרך עכשיו אמרתי, תשמעו, אני יודע שהוא עשה משהו עם הסמל, אני חושב שהוא רק שיפץ אותו. היה שם סיפור עם מכון ויצמן, חוברת, אני לא עלי אתכם בזה. שלחתי חברים מאוד קרובים שלנו, שגם כן בקיאים בללכת לחפש היסטוריה של מקומות אחרים, היינו יחד בטיול שורשים, ומעלה עשתה עבודה היסודית, הלכה לארכיון של רחובות, ומה לעשות? מצאה שהכל אבא. לא רק זה, גם אז התגברו על מכרזים, תראו מהר. קוטין לבורובייצ'יק בתל אביב, ואז כל מכתב לקח כמה ימים, לקראת יובל ה-60 אנחנו רוצים לעשות סמל, אין לנו זמן לעשות תחרות, והחלטנו לפנות אליך. בסדר? אתם יודעים מה היה עושה לילדשטראוס עם זה היום? במקרה ותקבל את הצעתנו, נשמח מאוד אם תתקשר זה בהמשך וזה. ופה יש החלטה, דרך אגב, תראו מחתומים, נשיא המועצה, ככה קראו לרחובות אז. ופה יש החלטה שכתובה בכתב יד, במקור זה בצבעים, אוקיי? הוחלט לבחור באתר של וורובייצ'יק, תפוזים, מיקרוסקופ, ספר, אבא התכתב, יש התכתבות מאוד מעניינת. באמת, אנשים יהיו, אני לא רוצה להגיד יותר אינטליגנטים, אבל אבא... אני מדבר מהר מדי, אבל אנחנו... הוא נפלא. מה? נפלא. מיקי, יושב שם פסיכולוג תעסוקתי שמכיר את הדיבור שלי, אם הוא אומר שאני יושב מופלא, אז אני מדבר מהר, רבותיי, כן? לי לא אכפת להיות פה 9, זה בסדר, אוקיי. אוקיי, אז הנה עוד 2 דברים, אז באמת, האותיות האלה לא של אבא, ובגלל זה אני לא הייתי בטוח, אבל הנה עוד 2 דברים שכך הכרתי את אבא. הלאה, ניר. בוא'נה, היית כבר צריך לדעת שאתה... עוד דבר אחד שהוא היה די קבוע בביתנו וכל מיני דברים כאלה, ויש פה משהו שאני לא כך בטוח עד הסוף, אני בטוח בשמות. בקיצור, כל העיתונות של אז, הרי בר לוי את אבא וזה ברור שזה אבא,
ברור שזה אבא הדור, העיתון ערב של מפאי, איך אפשר אחרת? זה רק של מפאי. מה, מה? רק של מפאי. אני אמרתי. מה, כל העיתונים? לא, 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 אני אומר, הדור הוא של מפאי, דבר השבוע הוא של, בסדר, של ההסתדרות, לא מפאי, חס וחלילה. עומר היה העיתון המנוקד של זה. אוקיי, במעלה, אני יודע שהייתה, אבל הייתה תקופה שגם שינו את השם, אז אם אני לוקח קרדיט, אם אני לוקח קרדיט ממישהו אחר, אז בסדר? מה, מה? נכון, כן, אני מדבר האם זה ממש, זה של אבא או לא, אבל זה שהוא עשה את חלק מהכותרות שבמעלה אין לי בכלל ספק. The Golden Gate, אל תנסו לשכנע אותי שלא, אני הייתי הילד שרץ בין בית סוצקבר לבין הבית שלנו, האם ההגעה היא בסדר, הכל זה, איך אתם אומרים ביידיש, הכל הגשיכת הזה בשביל The Golden Gate, אבל זה נמשך הרי יובל שנים, אוקיי? כמובן שלדבר השבוע ולדבר, הכותרת של דבר הגדולה לא של אבא, היה גם דבר הפועלת, אוקיי? זה כתבנו כי לא מצאנו מקורות. והפועל הצעיר גם כן, זה החלק, דבר הפועלת זה ברור, הפועל הצעיר, אפשר להמשיך, הפועל הצעיר זה אחרי השבועון או הירחון האינטלקטואלי של, של המפלגה דאז. עוד קצת איך שהכרנו בכל זאת, גם כן תמונות, כמו שאמרתי, זו תמונה של צלם מאוד מפורסם, בוריס קרמי, אבא, אמא, אנוכי ומאיה אחותי, וכאן אנחנו באיזשהו מקום אחר. לא, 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 לא משפחת יחס, לא. זה אצל החבר של אבא, אבל החבר, אני לא רואה כאן את הבאר שבעים, חוץ מלילי, אבל החבר של אבא אליהו קופלוביץ', הפרדסנים של כפר סבא, אבל איך אמא אמרה, הוא ידע מה לעשות, הוא היה גם פקיד במשביר. זאת אומרת, פרדס, פרדס, פקיד צריך. ושם צילמו אותנו, צילם אותנו רומק, תרים את היד. רומק, אתה צילמת. הרי לא היה לנו אוטו, מי היה לוקח אותנו? אוקיי. בכל אופן, רק דבר קטן אחד, הילד הצעיר הזה זה אני. אני מחזיק ביד לופה. אז היו מקבלים לופה מהטבע, וככה היינו מתרחצים. או ליפה או whatever. אז זה היה בכפר סבא. זהו, זה היה בכפר סבא. ואני מוכרח לתת שתי נקודות קטנות. טוב, אבא באמת, אבא ואליהו באמת היו החברים הכי קרובים שבכלל יכולים היו להיות. הדבר הראשון שאבא בא בטיול, בסיור הראשון שלו מטעם העיתון, הוא הלך ברגל לכפר סבא, לאליהו. בשנים האחרונות אבא בכל זאת קצת היה קצת שוכח כמה דברים כאלה. הוא היה יושב יום שלם בבית אריאלה, ואז הוא היה אומר למישהו, תביאו אותי לאוטובוס לכפר סבא, בזמן שאנחנו גרנו, אמא ואבא גרו משטריקר. למה לכפר סבא? הוא אמר, תביאו, הביאו אותו לאוטובוס לכפר סבא, ואז היה אומר לנהג, באלה המילים, ואמר לי נהג אגד שהכרתי, הוא אומר לי, הוא אומר, אתה תוריד אותי אצל אליהו. עכשיו אליהו, עכשיו אליהו למזלנו גר ברחוב ויצמן, אז זה הרחוב הראשי. שמעת את הסיפור, אבא אומר, נו מה, לא הגעתי, הגעתי, אוקיי. להראות את החברות האדירה, אני מצטער, אבל בנותיו, אחת קשורה למשפחת שמיר, הגרפיקה עם אחת באר שבעית היום, לא הצליחו להגיע או שיגיעו יותר מאוחר. אליהו הלך לעולמו אחרי אבא, קרא לבנות שלו, אמר, אני מרגיש לא טוב, זה כבר הולך להיגמר, אתם יודעות מה, אני הולך לראות את מיישל, ונפטר. זהו, הלאה. אוקיי, עוד צורה כמעט אחרונה, איך הכרתי את אבא ואמא, אנחנו היינו ילדי הבוהמה, הבוהמה ישבה בקסית ובמילו, צילם את השוב בוריס קרמי, זה נלקח מתוך הספר שבוריס קרא לו מדינה בעריסה, זה דרך אגב פריבר, עמיתי, לא משנה, חבורה ותיקה, האנשים היפים האלה, זה אבא, וזאת אמא באמצע, במרכז של, מה? נועה דומה לנו, אוקיי, אז זהו, אותנו היו מושיבים בחוץ, בקסית, על הברחוב, נותנים לנו גלידה בכזה, נו, כזה של פח, והיינו יושבים בחוץ וזהו. אני חושב שיש עוד תמונה אחת, נכון, ניר? סליחה, עוד שתיים. זה אבא כשהכיר את אמא, אל תגידו לאף אחד, אבל הוא היה כבר נשוי באותו זמן, נדבר על זה אחר כך. פה יש תמונה, אני מעט ראיתי אותו מצלם, אבל מיכה יכול להעיד שזה, או שזה שלך, מיכה. זה פוזיציה, פוזיציית אבא בצילום וכו' וכו'. זה גם כן בתל אביב באיזשהו מקום, בסביבות דיזנגוף. אוקיי, והתמונה טוב, אז חסרה לי, אני אדבר פה תמונה, אבל אנחנו נמשיך, אוקיי. מה? במקום אחר שמתם אותה? אוקיי. טוב, עכשיו, הכרנו את אבא. בואו נעבור לזה הבא. אחד הדברים הקשים ביותר שהיה לי זה לדבר על כל שנות העבודה שלו וכל החיים שלו. רשמתי המון דברים,
ידעתי שאנחנו נאריך עם זה. אז החלטנו לשים כמה שקפים, אני אגיד כמה מילים, כי באמת כתבו עליו גם בהמשך, יש אפילו ציטוט שבעצם, אני יודע, הגאוניות שלו, אני חושב שאני גם לא אמרתי עוד דבר אחד חשוב מבחינת ההשכלה שלו, כן, זה בכלל קפצתי על קורות חיים, אבל אני יכול לעשות אותם פה. הוא נולד כמובן בווילנה, תאיל חנה שיושבת שם, שהודיתי לה רק על הארגון, אבל היא גם תרגמה דברים ביידיש, עוד שלשום היא קיבלה איזו כתבה ביידיש. אני קיבלתי טלפון דרך אגב מווינה, אתמול בלילה, האיגוד הוא בקשר טוב מאוד עם שגרירות ליטא, למי שזה מוצא חן בעיניו או לא, לא אכפת לי כרגע. אחת מהעובדות של השגרירות, עובדת מקומית, אבל הרבה מאוד שנים, מדברת עברית נהדרת, הייתה פה פגישה פה במקום הזה עם שר החוץ הליטאי, שהיו פה 20 שנה לקשרים, ואני באתי עם הספר הקטן של וילנה, עמדתי על ידה ואמרו לי, היא יודעת לדבר עברית, אז טוב, בסדר, כי ליטאית אנחנו לא. והיא אומרת לי, מה זאת אומרת? אני מכירה. אז אמרתי, יקירתי, א', מאיפה העברית? ב', בת כמה? אז היא אומרת, אני באתי, אני לומדת, למדתי פה לתואר שני בלימודי משהו באוניברסיטה, ובשנה שעברה יצא לנו פרופסור כך וכך מווינה על השטטל, והצילומים שהוא הביא, זה של ורובייצ'יק. נו, מה אני יכול, לא יכול להתלונן. אז שלחתי לו מהר מייל, הוא אמר לי, תשמע, אני צריך הרבה זמן בשביל לכתוב, אבל כן, זה ככה. בחרתי, הוא אומר, כי... טוב, אני אגיד מה הוא אמר. כי הוא אמר, אל מול וישניה, זה היה לי יותר טוב. וישניה, זה אחד הצלמים, לא פחות גדולים מאבא וכו'. הוא התלבט איפה לנסוע, איפה ללמוד, הוא רצה בבריסל, בגלל צילום, כל מיני דברים כאלה. בסופו של דבר, כנראה בגלל איכשהו עניינים של צבא, הוא היה קצת... טרטקו, והוא אומר לי שאבא כתב לו שהוא היה בצבא, לי אבא אמר שהוא לא היה, אבל נגיד שכן. הוא הגיע לבאומהאוס, שבסופו של דבר נחשב כבית הספר הבכיר ביותר לכל ה... אומנויות דאז, למעט בהתחלה הצילום. זה חשוב לדעת. הציור והפיסול כבר היו כבר במדיה. הצילום עוד היה בהתחלה, לא באומנות הזאת בהתחלה. ואבא בא בתקופה המתאימה, ופה יש ויכוח קטן, אם הוא התחיל בציור או התחיל בצילום, אבל תראו שזה לא משנה. רגע, עוד לא, ניר. הוא למד ציור אצל קליי וקנדינסקי, שאפשר לחשוב שהם גם יודעים את מי הם מלמדים. עכשיו, או שהם שלחו אותו ללמוד צילום, או שהם שלחו אותו ללמוד צילום אצל מוהולי נאג'י, שהיה גדול המורים ההונגרי בתקופה ההיא, ובא לפתוח את המחלקה בבר, או להפך, שאבא בא למוהולי נאג'י והוא אמר לו, טוב, תלמד גם אצל קליי וקנדינסקי. בכל אופן, אבא סיים בשתי הפקולטות האלה. הוציא אחרי זה את ספר וילנה שרביתכם מכירים, אנחנו אחר כך נראה אותו בהמשך. עם ההצלחה של הספר הזה הוא הגיע לפריז, וחלק על פריז סיפרתי, על הארץ פחות או יותר אמרתי. פשוט זה גם הייתה תקופה של יצירה אדירה מכל הבחינות, ולפני שהוא התחיל לצייר בצפת הוא עבד קשה מאוד. טוב, אז בחרנו מעט מאוד תמונות. הנה, אחת מה, אני אמרתי פה למישהו מהמקורבים לי, אני כל פעם מופתע מחדש. קיבלנו טלפון ממוזיאון ההגנה, ואמרו שעיריית תל אביב מבקשת לקנות צילום של אבא ממוזיאון ההגנה על מאורעות 36. אני בחוצפתי אמרתי אין. לא ראיתי בחיים, וראיתי תמונות שלו, צילום מלחמה של אבא, אמרו לי, אדון רביב, תבוא. אז בשביל שזה יהיה, באתי, ומאחורה עוד כתוב, אבא כתב, הוא מעניק את זה למוזיאון ההגנה, בכל... בקיצור, היה לו כמה פעמים שהוא נסע וחזר בתקופות שהוא כבר עלה לארץ, והנה צילום של מאורעות יפו. בשנים ההם, אבא כמו אבא, לנהוג לא נהג, היה לו אישור מעבר של המנדט בתור נוסע. הנה, וכתוב פה מאורעות 36, אז זה תמונה אחת שאני מאוד לא יודע דברים אחרים עליה, כן, ניר. בכל זאת אמרנו שנראה, מתקופת העבודה, זה הספר המהפכני, פריז של מויבר, אפשר לפתוח, אתם תצאו מכאן כבר בערב אם יודעים מה זה מויבר, אז יש אתר קטן חדש שאנחנו מטפלים בו, אבל זה הספר המהפכני של הפוטומונטאז'. אפשר לראות פה למעשה את כל הטריקיות הזה. עוד תמונה אחת, אני תכף אגיד משהו על המונטאז'. עוד כמה צילומים, גם כן דברים שזה... זה כנראה פועלים באיזשהו נמל, לא ברור, באירופה. זה ביקור של ה... רגע. זה ביקור של הנציב העליון, אני משאר זרוקופ, אני לא יודע. זה צילום שאבא ידע לצלם נשים יפות. זה צילום מלודג'.
בכלל מ-37 שאבא בא לשם רק בתור סיור. אני חושב שאתה טועה, זה נראה בסנאביצ'וס, גרויסי פומלנטיה, עם הבניין הגבוה ביותר מבינה, לנהל את הבניין הזה. יקירתי, החמאתי לך, לא רוצה שתפריעי לי כאן. אני לא יכול להתווכח עם ההיסטוריה, לא, אבל אני יודע, לא. אני אגיד לך, אני אגיד לך מילה. אני אגיד לך מילה, רגע, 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 חנה בואי, אני אגיד לך מילה אחת. זה מסוג הדברים שהפתיעו אותי. קיבלתי מכתב מאיבו, שיש משפחה שמבקשת לקנות מהם את התמונה הזו, כי זה הבית של האבא בלודג' בשנת ככה, והאבא עולה, הוא בן 90, ואוי אוי אוי וזה. אבל לא משנה, רוזה, רוזה, בסדר, אני אתנצל אם צריך, לא אכפת לי. אני לצידו. הנה, היא לצידי. אני אלשין עליה, רוזה היא ביתה של נחמה ליפשיץ, עוד אושייה שאפשר לסמוך עליה. כן, הלאה. עוד דברים שאבא עשה, כמובן, בחירות וכל מיני דברים כאלה. תראו מה כתוב, חברה, גם עלייך העובדת משק ביתך בלבד, בבקשה לקנות בולים. אתם זוכרים את הבולים של פנקס חבר? זה גם אבא. זה לקראת בחירות ב-49, כבר היינו גדולים. יום הפועלת הבינלאומית, ניר. עוד בינלאומית, זה דבר מאוד מעניין, אני אגיע לזה קצת אחר כך, אבל זה פלקט של מוישל ברנשטיין, מבחינת הכתובים. אבל מוישל ברנשטיין, אם אני אגיע או לא אגיע, הבית שלנו היה מאוד פתוח, הזכרתי צוצקבר, אבל אבא היה פה בין הראשונים הוילנאים, ולא היה וילנאי עולה חדש, החל מבוגן, דרך מוישל ברנשטיין, דרך, איך קוראים לצייר? נוחנה, בניו יורק. סמי בק, אוקיי, הקרפינוביץ'ים, בכל אופן, כולם באו, התיישבו אצלנו בבית, אבא מיד נתן להם עבודה ופרנסה, ככה זה עבד. ולכן, לפי התאריך וכל מיני דברים כאלה, מוישל יודע, מספיק צעיר, לפי אותיות, אני מרשה לעצמי לומר, וזה גם היה קשור של מחדר, פה לא כתוב, אבל מחלקת התרבות של ההגנה, אני מרשה לעצמי לומר שלפחות היה שיתוף פעולה, אם לא יותר, אבל את הקרדיט צריך לתת, זה גם כי בשנה הזה, כן נראה הלאה. לימים, קפצנו הרבה מאוד שנים, אבא עזב את הכל, אני תכף אגיד עוד כמה מילים מה הוא עשה בדרך, והגיע לציור שלו. לא מעט אנשים הוא אמר, זהו. הוא אמר ככה, אני חושב שבמצלמה יש פחות נשמה מאשר בציור. אנחנו לא נתווכח, אבל בכל אופן זה חלק מהמאפיינים, עוד ניר, זה חלק מהמאפיינים. היה לאבא, איך אתם אומרים ביידיש, היה לו וייטר קוק כזה, לא נורמלי. אני אקפוץ בהיסטוריה שלנו פעם לפעם, כשהוא הגיע לצפת, דרך אגב, לפני שבועיים או שלושה, קיבלנו בקשה לתת הערכה שבית, נו, איפה שעושים מחירות פומביות, היהודי, לא, של היהודה יקרא בנוסבאום בניו יורק, והם אומרים לי שהם יודעים שאבא היה בן מקימי קירת הצעירים יחד עם ראובן רובין. לא. אני לא הייתי בטוח, אבל בשביל המכירה זה היה טוב. למה אני אומר את זה? כי היה לאבא המון וייטר קוק, אני מוכרח להגיד. בתחילת הדרך בצפת לא היה לחברים כסף וכל מיני דברים כאלה, עסקו בכל מיני פרנסות, חלקם היו מורים. גם אבא לימד, אני עוד אגיד על זה מילה. ואבא אסף, יחד עם הסוכנות, עולות חדשות. אני לא בטוח, זה קצת לא מתאים לי בשנות ה-50 אתיופיות, אבל זה לא משנה. ואבא לימד אותם לייבש צמחים. הם היו מייבשות צמחים ומכרו, הסוכנות מכרה את זה בתור מין מסקית כזה. בכל אופן, אחרי שאבא כבר נפטר, מצאנו שלוש תמונות של אתיופיות, בכלל יפהפיות, אוקיי? ומה אבא, כמו שהוא תמיד, בכל, הוא כותב ככה, הוא לקח פסוק, תמיד הוא כתב, על המון ציורים הוא כתב פסוקים, כאלה או אחרים, מכל הארצות אשר התחתים, שם, משהו כזה, ישובו. ובעוד ציור הוא פשוט כתב, צריך לדאוג שהם יעלו. ככה, באלה המילים. אולי כתוב פה מאחורה, הוא היה כותב כל מיני חוכמות, בכל אופן, הנה, הוא כתב ככה, עולה חדשה מחבש, אבל באנגלית הוא כתב אתיופיה. אבל אז עוד היה חבש, כן, הלאה. אז זה עוד זה. זה גן חקל, תפוחים קדישין, אני יודע להגיד, אני לא בטוח שאני יודע את ההיסטוריה ההיסטורית, העברית, היהודית שלו, אבל זה נושא שאבא מאוד אהב. הקבלה הייתה אצלו בבית יותר חשובה מאיתנו, בין השאר, כן, ניר. טוב, אוקיי, אני אעצור שנייה בכל זאת. תראו, אני מטרף משקפצתי גם מהתרגשות וגם מזה שאני כבר לא קורא את הכרטיסים וזה בסדר. כשהוא עלה לארץ, הוא בכל זאת, הוא צילם וצייר, ובאמת, אני מסכים שזאת הייתה, זאת בעצם הגדולה של צייר שהוא גם צלם וצלם שהוא גם צייר. מעולם לא הייתם רואים את אבא הולך
בסמטאות של צפת עם הסטנד ומעתיק. הוא היה אומר לי, די, צילמתי. כי היינו עולים אחר כך, באים הביתה לצפת, ואנחנו היינו באים רק בקיצים, שזו הייתה שכונה כזאת בתחילת הדרך. אבל היה בכל זאת, היה קצת, לא הייתה מספיק פרנסה. התערוכה הראשונה שאבא עשה בצפת הייתה, אל תחשו עליי, בבית ארלוזורוב, עוד לא היו להם מספיק בתים, שוב מפלגה, מצילומי צפת משנות ה-30. ככה זה היה, ואז הילדים ישבו בחוץ וגבו כסף בכניסה, זו הייתה תחילת הדרך. אז כמו שאמר, פרנסה לא כך הייתה, אז הוא עסק עם עולות חדשות וכו' וכו'. מה שלא אמרתי בתחילת הדרך, אז הוא בכל זאת כשהוא הגיע ארצה הייתה הפרנסה וזה, אבל לחצו, והוא כן קיבל על עצמו את העריכה הגרפית של דבר השבוע. ואני חושב שזה מה שהרג אותו מבחינת לעזוב את הגרפיקה ולעבור רק לציור, כי כל יום חמישי, אז הדפיסו את ביום חמישי בלילה בבית דבר, שני בתים, שני חובות מאיתנו ברחוב שייקין המיתולוגי, כל יום חמישי בלילה זה היה בבית שלנו, זה שם עשו את הגרפיקה של דבר השבוע, זה פשוט היה נורא, כי צריך להדפיס, וזה, אני חושב שאבא לא עמד בזה, והוא עשה גם גרפיקה מעולה כמובן לעיתון הזה, מעל ומעבר למה שצריך, והוא החליט לעזוב. ואז באותו זמן גם הקימו את עין הוד והקימו את קירת הציירים בצפת, כל אחד לדרכו. בתחילת הדרך בצפת הוא בכל זאת גם כן היה קצת חוסר בפרנסה, ואז אחד מחבריו הקרומים, ז'אן מהרן, לימים שר החינוך, לפני או אחרי, גם כן אמר לו, משה, מה שעוד לא עשית זה ללמד. אז אבא לקח על עצמו מסכן ללמד. למה מסכן? כי הוא אמר, אני מלמד רק בסמינרים. אבל אז, גם מאיה אחותי וגם אני היינו תלמידי אורט, אני בסוף, היא בהתחלה, עכשיו פה חבריי מאורט תכף יצחקו, ואמרו שהמורים משלמים פחות לילדים שלהם. נו, אז אמא אמרה לו, יאללה. אז הוא לימד גם באורט, ותכף יצחקו, וזה היה נורא, כי הוא לימד בבית ספר שאחותי, בגבעתיים, בבית ספר שאחותי למדה, ואני למדתי בסינגלובסקי, והמורה פיפסר האנגלית הייתה באה אליו, רביב, הבן שלך, יותר גרוע מהבת באנגלית. כל פעם הוא היה בא הביתה, הוא אומר, תפסיק לעשות לצרות, היא גם ככה, היא הייתה צולעת, נכה כזאת, אתם מאשרים את דברייך על זה או לא, זהו. זהו, אז הוא לימד איזושהי תקופה, וכשהזכרתי את ז'אן מהרן, אז הבית שלנו באמת היה גם בית מבוסס ומסודר ברחוב המגיד, אני לא אזכיר את כל המשפחות שגרו בסביבה, אבל היו כאן אנשים שמשתמשים בשם מיתולוגי. ברור ש... היו בביתנו אנשים חשובים, את ז'אן מהרן בכלל, אני מבין שהחביאו בבית בשבת השחורה. באחת מהשבתות, מה שברור, וזה אני זוכר כילד, היה עוצר בריטי והיו הקלניות, השכיבו את שנינו, ואז היו, איך כותב טרטקובר, בדירות היה החדר האחרון והחדר הראשון, וזה הסלון. אז אנחנו גרנו, כי הייתנו דיירת משנה, כמו שהיה אצל כולם בשנים ההם, השכיבו אותנו במיטות ושמו לנו עשרות, קסטות של, איך זה נקרא, קסטה של, בקיצור, פילמים. ואמרו לנו, עכשיו אתם ישנים. והקלניות הגיעו, ואנחנו די פחדנו, כי גם ראינו אותם מלמטה, ואמרו, הם אנשים רעים, לא לזוז, אתם ישנים. לא, היינו לא הכי גדולים, אבל יש כנראה שישנו. אבל לא מעט פעמים, כי יהיה מדוע, אבא גם צייר בשביל ההגנה, היה ברור שיהיה מה לחפש. אם אני מבין נכון, לשמחתנו, לא מצאו. יש לו כמובן את עוד ההגנה, עוד הקוממיות, מלחמה ביפו, כל הדברים האלה. אני מקווה שלא יחס עליי אם שכחתי. כן, אחד הדברים החשובים שבסופו של דבר אבא כן עשה, אבא היה לו קטע שכמה שהוא יכול להיות פחות מעורב עם חבורות של אנשים, יותר טוב. לא להיות בוועד הזה ולא בוועד הזה, לבד. אז הרבה מאוד דברים הוא עשה, הרבה מאוד ספרים הוא הוציא לבד. בחלקם בשנים האחרונות גם בכספו. זה הספר המפורסם של וילנה, חלקכם מכירים אותו. אבא כמו אבא לא מוותר על העברית, אבל צריך גם בשפות. הספר הקטן הזה יצא ב-65 צילומים. קודם כל, יש פה הקדמה של זלמן שניאור. מיינד יו, בשנת 30 אבא היה בין 25-6. זלמן שניאור כתב לו הקדמה מאוד יפה, מאוד חשובה. אני אקריא קטע אחד או שניים מהם. בשנת 80 מישהו ניסה, לא ניסו, ניסו, העתיקו את זה לכבוד תערוכה בגרמניה שאבא לא כך רצה לנסוע אליה, אבל בסוף כן עשה. אז כבר נתנו את המבוא למישהו אחר. אבל אני רוצה משהו חשוב להגיד, ובעיקר לוילנאים כאן. כיוון באמת זה היה הספר, שכולם בעקבותיו בטיול אמרו, הנה הבן של הצלם.
אין לטעמי, קודם כל אין מבחינה טכנית, כי אף אחד לא צילם בשנים האלה כמו אבא, בוודאי לא יצא ספר, הספר הזה יצא ככה, בעברית בצד הזה, באנגלית בצד הזה, בעברית בצד הזה, ביידיש בצד הזה, בעברית בצד הזה, בגרמנית. זאת אומרת, כיסה את כל מי שיכול היה לרצות ולקנות. אחד הדברים החשובים בביתנו בשנות בשנים הראשונות של המדינה, זה היה קיבוצניקים. לא היו בתי מלון וכל מיני דברים כאלה, לאן באים החבר'ה, אבינאים מכנרת, הולכים לישון אצל ורובייצ'יק. אצל משפחות, החל משאול אביגור לימים, who knows what, ומשפחות כמו, נתחיל להשוויץ, משפחת ספיר, ההורים של נעמי, משפחת מלמד, חברים טובים, ומשפחת חדש, שהם מראשוני ראשוני וותיקי כנרת. הבן שלהם שמוליק היה הצולח הראשון והכי ותיק של הכנרת, ומודקה גם היה חבר מאוד קרוב. הוא סיפר לקראת, לפני הליכתו, עשו עליו ספר יחד איתו, הוא צירף מעט מאוד צילומים, הנה, צילום כמובן של אבא, אבל חשוב מה שהוא כתב שם. הוא כותב ככה, הוא מספר לילדיו, הוא אומר, אין, לא מעט בתי כנסת היו בעיר, זה אני אקריא מהר כי זה פחות חשוב, הריכוז הגדול של בתי כנסת היה בווילנה, המרכזי, בית הכנסת הגדול שכבר הזכרתי, הוא אומר מאוד, כחלקו החיצוני, וכמה קטעים החצר וסמטאות היהודים הצרות עם כימורי קשתות מצולמים, שצולמו על ידי משה רביב ורובייצ'יק ידידי, באלבום קטן שמו רחוב היהודים בווילנה, שאותו אני מבקש להורישו לרוטה וחנן יחד עם שלושה כרכי וילנה. רוטה היא ביתו הבכורה, הם אמרו לי אחר כך, הדבר היחיד שאבא אמר לנו לשמור, או מה? לדורות הוא אמר, הספר הזה, והווילנאים בוודאי מבינים, אני לימים מבין אותי. אני לא צריך להגיד לכם שקשה מאוד להשיג. אוקיי, הספר הבא חשוב מאוד אחרי ההצלחה היה, זה ההצלחה שהפכה אותו להיות מויבר. אפשר לראות פה שוב פוטומונטאז' משום מה, משום שלא היו בטוחים, כי זה היה אז, פה כתוב במבוא, ופה אני אומר תודה לחרי שתרגמו לי מצרפתית, במבוא כתוב כאן שזה תחילת הדרך שהצילום נכנס להיות אחת מהאמנויות החשובות. ואין כמו, וכתב את זה פרדיננד, פרננד לג'ה, שהיה מגדולי הציירים של פריז, שאבא בא אליו ללמוד ציור, אבל הלך לצלם, והוא כתב, הנה, יש הוכחה שאנחנו צודקים בתיאוריה הזאת, שהצילום צריך להיכנס לאמנויות הנוספות. כמה שנים, לא הרבה שנים אחרי זה, הגיע הקטע שמבחינתנו העצוב ביותר, אבא עשה עוד ספר אחד שנקרא סי קונטרה, ואם הבינו אותי נכון, התרגום, קונטרה זה כמובן קונטרה, מה הסימנים משפחתי? מהר מדי או הזמן? מה? לא שומע. תאיר. ודאי, אוקיי. קונטרה זה קונטרה. עכשיו, אני כבר אמרתי כמה פעמים, אבא כמו אבא, שום דבר פשוט לא יכולה להסתדר. את הספר הזה, הוא עשה עם הוצאת ספרים, אז לא נתנו לו להשתגע. את הספר הזה הוא עשה לבד. אז בראשון היה 65 תמונות, פה כבר 88, פה כבר יש 110. הסי קונטרה, ההתנגדות הייתה בקטע שבכל דף יש פוטומונטאז' שהדף ממולו מתנגד לו. אז אני לא יודע להגיד אם זה מבחינת צילום או לא. אתה מכיר את הספר, מיכה? אז אני צודק בתיאור פחות או יותר? יפה, אוקיי. אבא הבין... סליחה? זה לעומת... זה לעומת זה, אוקיי. אני הייתי יותר צבר, אמרתי. אבא, דרך אגב, עשה כותרת, מי שמבוגרים פה, הייתה כותרת בדבר השבוע שנים, שנקרא צברנו החמודים והעוקצנים. עם הבדיחות. זה לא נראה לי מתאים לו מבחינת זה, אבל זה של אבא, זה היה ברור, אז הנה. אז אני כצבר הסברתי את זה אחרת. בכל אופן, אבא הבין שבפריז כנראה זה כבר לא ילך. נסע לגרמניה לאספן והיסטוריון הכי גדול שעד אז, פרנץ רו. ופרנץ רו אמר לו, כן, זה מעניין וכו' וכו', תשאיר את זה, נטפל בזה, משהו מהסוג הזה. אבא בתמימות הכי רבה שבעולם, השאיר את זה, אבל השנה כבר הייתה 33, ו... מה קרה אחר כך אתם יודעים? הרבה, למה אמרתי זה קטע עצוב? הרבה מאוד שנים אחר כך. אספן לא פחות גדול, אבל הרבה פחות נחמד. ידע איפה לחפש, הלכו לבתים של רוב ושל אחרים, מצאו את זה, סובבו את אבא בכחש, וזה מאוד התאים לו בשנים האלה, אני מדבר על שנות ה-80, הוא מכר את הזכויות ב... איך זה נקרא בתנ"ך? וואלה, בנזיד עדשים. בעוד חודש יש... עכשיו, העולם בכל זאת מתעניין, בעוד חודש יש תערוכה מאוד גדולה בפריז, אני לא יודע לחזור על שם המוזיאון, אבל הליבד מיכה זה מקום חשוב בפריז. ושם יראו את הצילומים, אבל זה דרכו של עולם. אבל מצאו את אבא, ובאחד הצילומים הבאים אנחנו נראה, הייתה כתבה באחד העיתונים הגרמנים, היה כתוב,
משה רביב זה מויבר, יעני מצאנו את מויבר. כן ניר, אבא בא ארצה, עשה המון דברים, אבל תוך כדי הנסיעות שלו מפריז, מצרפת, הוא גם חזר גם לווילנה, כמו שאמרתי, הוא גם היה נשוי פעם קודמת, פעם ראשונה, ויש לנו מזה חצי אחות בהליפקס, פרופסור לשפות שמיות, לילי שמה. הוא צילם המון דברים בהמון מקומות אחרים מאשר בערים, והוא החליט שמוכרחים לעשות משהו, הוא החליט להוציא חוברת כזאת. עכשיו, זה לא חוברת, זה מין, אנחנו בכוונה מקפלים את זה. אצל אבא צריך כל דבר לקפל. אז הכריכה היא פה, והכיפול הוא פה. ואתם יודעים מי קיפל? אמא שלי, אנחנו, השכנים. זה נקרא פולין. אם אני זוכר נכון, זה היה בהוצאה, יחד עם הוצאת עיינות, אני לא זוכר. בכל אופן, אין לנו, נדמה לי שאין לנו צילומים שזה נכון, מה שהיה בפנים. בכל אופן, יש בהמשך באיזשהו מקום. זה היו רק ראשים, 12 ראשים של יהודי פולין כאלה או אחרים, בצבע ספיה חום. גם לנו אין את זה בבית. אבל לא רק שיש למישהו, בין הקיבוצים החשובים של אבא, ככה, הכינרתים בכינרת היו רק וילנאים, מה לעשות? בדגניה ב' היו חכמים יותר, היו להם גם וילנאים, וגם לוג'אים מגורדוניה של אמא, אז שם בכלל היינו חוגגים בסדר, ולאבא הייתה גם קרובה במסילות. השומר הצעיר, אוי ובוי. אבל זה הקיבוצים ששם היינו חוגגים את הסדר. אז איפה יקירתי מדגניה ב' שההורים שלה שמרו, אז הנה הספרון, אפשר אחר כך לאה לתעמדי ותרי. בכל אופן, ככה זה היה, בקיצור, מקופל. יש פה כמובן הקדשה יפה, אבא ואמא חילקו הקדשות וספרים כמובן באיזה, אוקיי. הדבר הבא שהוא באמת אבן מיילסטון, מה שנקרא.